ניר, אנחנו פה בסופה עם המערכת. סופה בלב ים. הרי מים פה, רואים את הרטו נלחץ. עד כל קרח מסתובב. חפק את ניר. אם אני והרטו נשרוד אולי. בסופה אני אתן לו להיות על הקרש. בזמן שאני אצלול אידיוט לתוך המעמקים. מה אפשר להגיד בנושא הגנים מאחוריך? זה חושף פה כמה גרברים. אם תצלם את הים, אפשר לראות עכשיו אם יש הרבה גלים, אפשר לראות את כל השרשרים. הים היה כועס, הייתה גאות.